הם 10 שנים היו מדוכאים, לא נשאר מהם שום דבר, חלשים מאוד. כבר היה ברור שהם הפסידו. הם פשוט הרימו אותם מהקרשים אחרי הנוקאוט והחזירו אותם חזרה להיות גורם. אבל העם הפלסטיני, איך שתקרא לו באיזה שמות שאתה רוצה, לא קיים. הכוח הצבאי שלו לא היה קיים ב10 שנים האלה. הם לא היו מסוגלים לעשות שום דבר. מבחינתי צריך להילחם בלבנון ולא צריך להילחם בשיעים. זאת אומרת, זה לא... מי שיחפש את השיעים וחיסולים ממוקדים וזה, הוא מחמיץ את העניין. אתה צריך להכניע את לבנון, וזה הסתיים, ראש השב"כ הוציא פקודת יום, שהכותרת שלה זה, מה תעשו אם יסתערו עליכם 30,000 שיעים? אוקיי, אז שלום חברים, ברוכים הבאים לחלק ב' של הפודקאסט מי אנחנו, ביחד עם ירון זכאי, לשעבר סוכן מוסד שלחם בלבנון הראשונה, והיום אנחנו נמשיך בעצם את הסיפור של ירון בלבנון, וגם נבין בעצם יותר טוב את מה שהוא מכנה מלחמת לבנון-איראן הראשונה. אז שלום ירון, מה שלומך? ברוך השם, הכל בסדר. מצוין. אז באמת הייתי שמח שעכשיו בחלק השני נדבר קצת מתוך השירות שלך והפעילות בתוך לבנון במלחמה על המצב מול השיעים, שאני מניח שגם כן נתקלת ממה שדיברנו לא מעט גם עליהם, ומי שפחות מכיר אז באמת השיעים זה כל הנושא של חיזבאללה, זה ארגון שהוא שיעי, אז באמת להבין את הדינמיקה שם מה אתה למדת מתוך הדבר הזה? מבחינתי, מה שנקרא בזמנו שלג, מבצע שלג, מבצע שלום הגליל, בעצם נגמר בסוף ספטמבר, בשנת 1982, אחרי 4 חודשי לחימה, אלה ששרדו משהו כמו 5,500 מחבלים, עלו על 2 אוניות, בתוך צה"ל היו כאלה שלא נתנו לחסל אותם עד הסוף, יחד עם יאסר ערפאת, רובם הלכו לתוניס, חלק הלכו לעדן, שם למטה מתחת לסעודיה, התפזרו במזרח התיכון, ולמעשה עד שנת 1992, שהסדר העולמי העלה פה לשלטון את המשטר של יצחק רבין, והחזירו אותם עם נשק ועם הכל, דבר ששום עם לא עושה. היום אנחנו רואים הרבה עמים מקבלים פליטים וכו', אבל זה דבר מטורף לחלוטין. אתה אומר בעצם שאנחנו היינו הראשונים שהמציאו את הרעיון. כן, כן, בדיוק כמו עם הזריקות. אנחנו הנסיינים הראשונים. אז אני רק נתתי את זה במאמר מוסגר. הם 10 שנים היו מדוכאים, לא נשאר מהם שום דבר, חלשים מאוד. כבר היה ברור שהם הפסידו. הם פשוט הרימו אותם מהקרשים אחרי הנוקאוט והחזירו אותם חזרה להיות גורם. אבל העם הפלסטיני, איך שתקרא לו באיזה שמות שאתה רוצה, לא קיים. הכוח הצבאי שלו לא היה קיים ב10 שנים האלה. הם לא היו מסוגלים לעשות שום דבר. מה שבאמת נלחמנו בו, כבר לפני, זאת אומרת, מלחמות הן הולכות כמו נקרא לזה, כמו רעפים. אחד מכסה את השנייה. זאת אומרת, מלחמה אחת עוד לא נגמרה, וכבר השנייה מתחילה. כן. ככה זה בעולם. בכל המלחמות שאתה רואה. אז למעשה עוד לפני שנגמרה המלחמה עם המחבלים האלה, כבר היה לנו סיפור עם מלחמת איראן-ישראל הראשונה, שהתחילה בלבנון, באותו המבצע. מה שקרה זה ככה, אז אנחנו מדברים לפני 40 וכמה שנים, כן? כן. אז בגדול, השיעים של איראן התיישבו 150 שנה קודם למלחמת לבנון הראשונה, שהיום זה נגיד 200 שנה בערך, הם התיישבו בלבנון, והם היו מיעוט בלבנון, מיעוט קטן ודפוק. זאת אומרת, הדבר המעניין הוא שכל המיעוטים הסתדרו יחד לדפוק את השיעים, וזה עבד להם. כל המלחמות אזרחים, לבנון היא מדינה שמאוד לא יציבה, כל פעם היו מלחמות, כל פעם היו בעיות, אבל כולם דפקו את השיעים. זה המעניין, עד אותו הזמן. כן, שהיום הם מנהלים ושולטים היום בעניין. הם, למעשה מדינת לבנון היא בשליטתם. הרבה דברים מאוד בשליטתם, אבל אנחנו מדברים על לבנון כרגע.
אז מבחינתי צריך להילחם בלבנון ולא צריך להילחם בשיעים, זאת אומרת זה לא, מי שיחפש את השיעים וחיסולים ממוקדים וזהו, הוא מחמיץ את העניין. אתה צריך להכניע את לבנון, ורואים את זה כבר במלחמת לבנון השנייה וגם בראשונה, אפשר היה לראות את זה. כן, זה כמו שאומרים עכשיו על המלחמה בעזה, יש מי שמדברים שבעצם המלחמה היא לא בחמאס, המלחמה היא בעזה, חמאס זה הזרוע הצבאית, העזתים הם כרגע האויב שלנו במלחמה הזאת, ולא איזשהו ארגון. מי שעיניו בראשו בעצם מבין שיש לנו מלחמה עם האסלאם, ופשוט כל מיני חליפויות וכותרות וארגונים, וזה לא מעניין, אין לזה חשיבות. נגיד החמאס, בוא נגיד, הוא רעיונית, שייך לאחים המוסלמים, שצברי אל-בנה הקים במצרים ב-1928. כן. ומשם יצאו זרועות לכל מדינה במזרח התיכון, ובכל מדינה זה נקרא קצת אחרת, אבל זו אותה אידיאולוגיה, ובסוף אם אתה נכנס לקור, ממה זה בנוי? זה בנוי על האסלאם, זאת אומרת יש לך מלחמה עם האסלאם שרוצה לכבוש את העולם, זה לא, זה שזה קורה ארגון כזה, ואומרים לך זה רעיון, אי אפשר, זה קשקושים, זה אם העולם לא ילחם בזה, אז העולם ימות. פשוט מאוד. לכן אני בטוח שהוא ילחם. וגם חיזבאללה השיעי הוא אחים מוסלמים, או שזה כבר משהו אחר? לא, זה משהו אחר, כי אלה שיעים, אבל בעיקרון גם הם רוצים לכבוש את העולם. זאת אומרת, אתה רואה את אותו דבר, הם בכל מקום עושים את אותו בלגן, את אותו השיטות. אז זה המזרחנים יודעים לתאר מדויק, אני לא רוצה להיכנס לנישה שלהם. כן. עכשיו, כמו שאמרתי, 150 שנה קודם, הייתה אוכלוסייה של שיעים, שעברה מאיראן, באיראן הם היום חצי בערך השיעים. היא עברה מאיראן ונדדה לכל מיני מקומות במזרח התיכון, ואחד המקומות שהיא הגיעה זה, היא ישבה על דרום לבנון וגם בצפון לבנון ועוד כמה... בעלבק. כן, בעלבק, בכמה מובלעות. בוא נגיד שעד נהר האוולי, בסרי האוולי, שם הרוב זה שיעים, באזור הזה היום, כי המחבלים הפלסטינים כבר גירשנו אותם, הנוצרים לאט לאט עוזבים כי עושים להם את המוות, יש מעט מאוד, אז נהייתה אוכלוסייה שיעית, זה מה שנהיה. אז היו, אני חושב, 700,000 שיעים, היום 1,200,000 בדרום רק, אני מדבר על הדרום. היום בעצם רוב לבנון זה שיעים, זאת אומרת אם אתה תגדיר את זה מלחמה בלבנון, זה יהיה די מדויק, כמו שבעזה, הניסיון לחפש את הלא מעורבים זה קשקוש, זה כאילו כולם מעורבים. 80% תומכים בחמאס, זה האוכלוסייה. כן, לדעתי גם ה-20% פשוט לא ענו על השאלה. או שהם תומכים בג'יהאד האסלאמי. כן, שזה די דומה. זה כן. זה לא, זה אפילו עוד יותר קיצוני, אז זה לא, אין פה משהו שאנחנו יכולים עם אלה להסתדר ועם אלה לא. כן. עכשיו, מה שקרה זה שכשקם המשטר הפרסי, האיראני, האייתולות, כן, שהגיע האייתולה חומייני והגיעו כל האייתולות איתו והתחילו, הם היו נרדפים אז, גורשו ממקום. אז הם פשוט כשהם קמו, אז הם החליטו מיד לייצא את המהפכה. ואז הם שלחו, היו חכמי דת במרכאות שלהם, שהבולט ביניהם בדרום לבנון קראו לו מוסא צאדר. או מוסא סאדר, זה די, זאת אומרת אפשר את שתי הצורות הגיה בלבנון להגות, או מוסא סאדר, או מוסא צאדר, לא משנה. אני ראיתי היו, על כל קיר היה פוסטר שלו, הפנים שלו היו נראים מזרות אימה, מפחידות, כאילו, זה לא התמונות שרואים באינטרנט, היו כזה פרצוף מאיים נוראי, והוא היה הדמות שניסה להרים את השיעים בדרום שם, לארגן אותם, השיטות הרגילות, הדאווה, כן, הצדקה, ואחרי זה נותנים צדקה למשפחה, אז אומרים תביאו לנו את הילד למדרסה, ללמד אותו, בקיצור מגדלים אותו מחבל, כן, השיטות האלה ככה, הם מגדלים מהר מאוד דור של מחבלים. אז הוא זה שהוא למד בקום, הוא למד בקרבלה, הם לומדים בקרבלה, היום זה דרום עיראק. שם יש מלא שיעים גם כן, הם הרוב כבר שיעים בעיראק. מדברים על משהו כמו 80 ומשהו אחוז שיעים בעיראק היום. וואו. הם גירשו את שאר האוכלוסיות, הייתה שם מלחמה והייתה שם כל הסיפור עם דאעש וזה שהסונים עשו, כי זה תגובת נגד לזה שהמשטר שלהם נפל,
אז הם התמעטו, הם הלכו למקומות אחרים. היה רצח עם גם בדרום של השב"כים, ומה שעשו לכורדים בצפון מזרח, האשורים גירשו אותם. עיראק בזמן, נגיד, נניח, סדאם חוסיין, אז היא הייתה שליש בדרום שיעים, במרכז סונים ששלטו, סדאם חוסיין היה סוני, ובצפון קורדים. זה כאילו החלוקה שהייתה רוב השנים, נגיד 100 שנה של עיראק. עד שהאמריקאים עזבו, וכשהם עזבו הם נתנו המון כוח לשיעים, הם עשו הסכמים סודיים של ה-CIA ושל הפנטגון עם האיראנים, ונתנו להם כוח, זאת אומרת, אמרו להם, אל תתקפו אותנו, תנו לנו לצאת, אבל אנחנו נשאיר לכם את השליטה בעצם. וואו. ככה הם יצאו. הם בעצם נתנו לאיראן במתנה את עיראק. את עיראק. וואו. בדיוק. ככה הם יצאו. כי אחרת זה היו מזנבים בהם. כן. אז זה הרעיון של איך הם נסוגו. אז מי שהקים את הכל זה המוסא צאדר הזה, והוא, מה שקרה, הוא נסע לפני המלחמה, הוא נסע במשלחת עם עוד 20 איש, נסע לקדאפי, הזמין אותו לביקור, וקדאפי... ללוב. כן. וקדאפי שלט המון שנים בלוב. קדאפי עשה הפיכה בלוב, הוא היה קולונל, מועמר אל קדאפי, והוא הפך את זה, והיה שם שיטה כזו של הפיכה בלתי נגמרת, אף אחד לא יכול לקום עליו. והם דיברו ביניהם, אני לא יודע מה היה, באיזשהו שלב הוא החליט שהוא שם אותו בכלא. זאת אומרת, זה שהוא אורח זה, כאילו הוא שם אותו עם ה-20 איש האלה בכלא, ככה. וחטף אותו. והוא ישב בכלא של ארגון הביון שלו, משהו כזה, כאילו כלא לא רשמי שיש לו איזשהו מקום סגור עם שרשראות, איזה תא, אני יודע. ואומרים שהוא חי שם 20 שנה, עד שהוא מת, כמה הוא יכול לחיות. עכשיו, במשך כל השנים, הוא נעלם בשנת 78, אז 1978, אז השיעים מחפשים אותו, לא יודעים איפה הוא נמצא. כן. לימים, אחרי שקדאפי, המשטר שלו נפל, זה קרה לא מזמן כבר, אז אומרים שהגופה של מוסא צאדר הייתה במקרר, קברו אותה, יש כל מיני גרסאות, אבל היו עדי ראייה שהוא חוסל בלוב על ידי קדאפי. כן, לא משנה, הוא ישב בכלא 20 שנה. עכשיו, זה הדבר הזה שהגיע את השיעים שם, כי אין להם מנהיג. ומה שקרה אחריו, זה הגיע אדם אחר, שהוא היה חבר שלו, למד איתו גם כן שם בקרבלה וכל זה, והוא, מוחמד מהדי שמס אל-דין, הוא רצה להחליף אותו. עכשיו, כדי להחליף אותו, זה קצת בעיה, כי אם הוא יורש אותו, והוא יקום לתחייה, יחזור, אם קדאפי ישחרר אותו, כן, נניח, יהיה להם צרה צרורה. כאילו, איך העזת לשבת על הקורסה שלי? איך העזת לזה? אז הוא התחיל לעשות כל מיני כאלה, הוא הוציא פתוות, כן, פסקי דת, פסקי הלכה מוסלמים, כן. כן, מישהו מוכר וויסקי, אז לכו תשברו לו את הקיוסק, מישהו, זה כל מיני דברים קטנים, אבל לאט לאט הם שומעים לו וזה, ואז הוא הופך להיות הנציג שלהם. עכשיו, הבן אדם הזה, באיזשהו שלב, הוציא פתווה, אסור לשתף פעולה עם הישראלים, מבחינה מסחרית, דברים כאלה. צריך להתנגד לישראלים, והוא אומר שאנחנו בעצם כוחות ההתנגדות, וכדי להתנגד אנחנו יכולים להחזיק נשק ויכולים להילחם בהם, זאת אומרת, הוא הוציא עלינו כמו חוקי נירנברג, להרוג אותנו כאילו, זה דבר... ויום אחד אומר לי קפטן מוניר, אחד שזה היה ככה... הערבים הכירו אותו, אני לא אגלה את שמו. הוא אומר לי, תשמע, גם לנו יש שיעים וזה, ובקרוב יש חג, והם, זאת אומרת, לפני זה הוא עוד אומר לי, תלך, תביא אותו לשיחה וזה, קח את הג'יפ, ותביא אותו לשיחה. עכשיו, קצת הם הכירו אותי בעיר מכמה תקריות של כזה קרבות, שעצרנו מחבלים וזה, ותקרית אחת הייתה מפורסמת, הרשימה אותה מאוד, יש שם בלבנון מיליציות, או יש וורלורדס כאלה נקרא לזה, כאילו אלי מלחמה, מה הכוונה? שרי מלחמה כאלה. כן, נגיד מישהו בכפר, הוא דמות דומיננטית,
החבר'ה של המודיעין שלנו באים ואומרים לו, תשמע, אנחנו צריכים חיילים לצבא דרום לבנון בהמשך, אבל בהתחלה אומרים לו, תגנו על הכפר שלכם וזה, אנחנו מסכימים שיהיה לכם נשק, וכאילו אנחנו לא ניתן, בדרך כלל זה לכו תקנו, אנחנו נרשום את המספרים האלה, יהיה לכם איזשהו תיעוד שתוכלו להחזיק את זה בבית, זה כאילו הרשמי. עכשיו הם גם לפעמים הלכו עם זה, הם התחילו ללכת עם זה, אבל בעיקרון, בטח בכפר, אבל בעיקרון זה מה שהיה, שאמרנו להם, אתם תקימו מיליציה, תשמרו את העניינים בכפר שלכם, וזהו, ואז לא ייכנסו מחבלים, אז לא נצטרך לבוא לעשות לכם, כאילו זה התחיל בתור רעיון חיובי במרכאות. ככה זה אגב כל הרעיונות, בואו ניתן להם לשלוט באיזה זה, וזה אותו הזה. עכשיו, היו כמה כאלה, היו בכל כפר, משהו כזה, בכל כפר משמעותי, ואני ידעתי על עשרות כפרים, בכל כפר מי זה, וכמה כלים יש לו, רשמית, יכול להחזיק לו, אבל זה הם, מאיזה מוצא הם היו בלבנון בעיקר? הרוב היו שיעים שם, הרוב היו שיעים בצבא דרום, לא, בהתחלה לא, הכל היה נוצרים, לאט לאט התחילו לגייס שיעים, זה לקח, בשלב מסוים הם נהיו הרוב, וזה היה כבר בעיה גם, אבל אז הם לא היו עוד צבא דרום לבנון, הם היו שבטים קטנים, כן, כל אחד בכפר שלו, או רובע בנבטיה זה כמו באר שבע, בירת הדרום שלהם. כן. אז רובע מסוים, יכול להיות שיש שם איזה כזה וורלורד כזה, איזה שיעי כזה שמתייחסים אליו, אז עכשיו, יום אחד מגיעה מכונית, ובחור צעיר פותח את הדלתות, ועולה מהר במדרגות, בבית שאני יושן על 6 טון נשק ותחמושת שלקחו שלל מתחתיי בחדר סגור, וזה עם מנעול קיטבק סגור. ויש 16, הרוב נוצרים, יש מעלינו דגל של דרום לבנון, צבא דרום לבנון, עם הארז, עם הפסים האדומים. יש לנו רכבים כאלה, כל מיני, אתה יודע, כאילו של דרום לבנון, ויש לנו רכבים שנראים של המחבלים שלקחנו שלל, כל מיני רכבים, ואנחנו עושים את המשחקים שלנו, נוסעים לכל מיני מקומות וזה, וככה זה עולם חשאי כזה. הם נפגשים עם אנשים, וככה זה עובד. אז הוא מגיע ככה, עוזב את המכונית ככה. עכשיו, אני מיד נדרך, אולי איזה מכונית תופת, אני יודע, מה פתאום זה, אבל הערבים נותנים לו לעלות. אני הכרתי אותם כבר, כי כל פעם שהיה משהו, הייתי רואה איך הם מתפקדים, והיינו גם עושים כל מיני תרגילים, אני ועוד אחד, בשביל לראות מי, מה, מו. עכשיו, הם לא באמת חיילים. הם, חלק נתפסו על ידי המחבלים, מינו אותם, עקרו להם ציפורניים וזה, חלק גדלו עם קטיושות כל הזמן, אז הם היו עם סיוטים, לפעמים מישהו קם בלילה בוכה, היו כל מיני, זה פסדה של צבא. יש איזה לבנוני אחד בן 40, מבוגר, הוא מנהל אותם, וזה כאילו צבא. כן. זה לא צבא באמת, זה לא כוח מסתער, זה לא גולני, זה לא... אבל... כן. הכל הצגה, אבל אנחנו תומכים אתה מבין, אנחנו יש לנו קשר... במעין מיליציה הזאת. כן, אנחנו יש לנו קשר עם הצבא, ברשת הקשר, שברשת הקשר מדברים בערבית ועברית ביחד, זה משמש כזה, ככה זה נשמע. ואנחנו מחזיקים את זה כאילו צבא, ואז זה כאילו כביכול צבא לבנון כובש. אני יכול לתת אפיזודה, סתם, תכף ניתן, אבל בכל אופן מגיע הבחור הזה, והוא נכנס מדבר עם אחד מאנשי המוסד, שהוא כזה אחד טוב. אותו קפטן מוניר, כן, קפטן מוניר. A.K.A, כן. כן, כן. אז הוא בא אליי, קפטן מוניר בא אליי ישר, ואומר לי, אני לא הבנתי מה קורה, עוד נכנסתי, ואולי דקה הם דיברו, הוא בא אליי לחדר שלי, חדר המבצעים, יש מכשירי קשר, מפות, רשימות, איפה ערבים עם נשק, כל מיני, מה שאני צריך לדעת, והוא אומר לי, חטפו את האבא של ההוא בבית קפה במרכז נבטיה. הוא אומר לי, זה או עכשיו או לעולם לא. It's now or never, ככה הוא אמר לי, כמו בשיר של אלוויס פרסלי. כן. אז אני אומר לו, now, עכשיו, אני אומר לו, עכשיו. אז אני יודע שזה בשוק, וחטפו אותו מחבלים. אז אני צריך להחליט אם אני לוקח M16 ומחסניות אפוד זה, או אני לוקח קלצ'ניקוב ומחסניות של קלצ'. אז אני מחליט קלצ' לבלבל אותם, להיות כמוהם. אז אנחנו נוסעים בג'יפ, ויש איזה עיכול, זה משהו כמו 1,600 מטר להגיע למרכז השוק, אנחנו בכפר שנקרא זיבדין, היום זה כבר התאחד עם נבטיה, אבל זה היה, בוא נגיד, ממערב לכיוון הים, על כביש נבטיה צידון. כן.
אז אנחנו נוסעים בג'יפ, והוא אומר, כזה סיבוב חד של כאילו למערב, 270 מעלות, כזה ברך חדה כזו, ויורדים שם מים מהערים. אז הוא אומר לי, יום אחד אני אמות פה. אז אני אומר לו, אני חברת ביטוח אמינה ומשלמת. שיא הרצינות. ואנחנו נוסעים ככה לשוק. בדרך לשוק, יום שוק בנבטיה, זה אז עיר של 50,000, משהו כזה, נראה לי. היה מלא שיעיות עם הסמרטוטים השחורים, ובגדים תלויים וזה, מעבר צר בין בניינים 2 קומות. ככה זה היה השוק, עוד לא מפותח. ויש שם קצבים שחותכים כאלה פרות ועיזים שתלויים ומטפטפים דם ומלא ומסתובבים סביבם, כל מיני כאלה, זה כבר לא זבובים, זה מין ציפורים קטנות, אתה יודע, זה משהו, ואני... אפשר לראות את זה אצלנו פה בארץ, כשאתה... היינו בניווטים, כשהיינו מעוותים, אז לפי הריח אתה יודע שאתה מתקרב לכפר הזה. אתה מריח את החלל. כן, ממש ככה. כן. וחולפים על המשטרה. עכשיו, מה זה המשטרה? באותו הזמן חשבתי, יש 2 שעושים קפה, ככה, אתה יודע, עם אקדחים טופיים. עכשיו, בגדול, אני יודע שאסור להם, בקיצור, אם הם שולחים את היד לאקדח, או אני רק רואה את התנועה הזו, שהולכת לאחוז באקדח, הם גמורים. כאילו, אני לא מחכה שהוא ישלוף. אתה מבין, אבל אני רואה אותם, מה זה, אתה יודע, כאילו הם לא מתערבים. משטרה יודעת שהיא לא יכולה להתערב בעניינים שלנו. כן. אנחנו נוסעים ככה, נכנסים לתוך השוק. פתאום, בכל הבלגן הזה שצפוף, ילדים ונשים וזה, והוא נוסע עם הג'יפ מהר ודוחף, כאילו, יש אנשים שפוגע להם בברכיים והם זזים מהר. ומצפצף להם כל הזמן, ופתאום רואים 3 ישראלים שאני לא מבין איך הם הגיעו לשם, תהרוג אותי. הולכים עם הרובים כאילו זה המשמר האזרחי בתל אביב. ככה תלויים עם הקנה למעלה, זה הפוך כאילו. ואז הוא אומר להם, אנחנו הולכים להתקל עם מחבלים, אני מבקש מכם להיות ערניים לזה, תכף תשמעו את העיריות. ככה הוא אומר להם. אז אני מתחיל להיות מבסוט, כאילו, אז אני מתעורר, זה הטבע שלי, אני בדרך כלל כזה, אז אחד מהם עם דרגה, עם רב סרן, הוא אומר, מה? אתם הולכים להסניא את כל אלה, את כל העיר הזו עלינו, מה יש לכם? כאילו, הוא מסרב לקבל את העובדה שיש מחבלים בנבטיה, אתה מבין? זה עכשיו, אנחנו יודעים שהם חטפו את אבא של ההוא שהגיע אלינו, כן? והם מחזיקים, יש להם רובים, ויש להם מזוודת נפץ. וזה בתוך השוק. עכשיו, זה משימה שאם הייתה בתוך ישראל, זה מקבל אותה הימ"מ, ומפנים את כולם, וסוגרים את האזור, וזה מתחיל ימים שלמים, משא ומתן, ופה ושם, ובסוף פורצים או לא פורצים, לך תדע מה יהיה. עכשיו, זה לא יכול לעבוד ככה. המוסד אין לו את הפריבילגיה הזו. אז הוא אומר, הוא רואה שהם, כאילו, הם לא מקבלים את המשימה, את זה שהולך להיות משהו, וגם לא מבינים את ההזהרה, שהוא כאילו לא נפל להם האסימון. אז הוא אומר להם ככה, הוא מנפנף אותה, הוא אומר להם, שתשמעו יריות תבינו. הוא שם גז וממשיך הלאה. ואנחנו ממשיכים ככה לתוך השוק, עוד קצת, ואז אנחנו מגיעים, פתאום הוא שם ברקס, אני רואה, יש פה בית קפה, ידעתי שזה יהיה בבית קפה הדבר הזה, יש בית קפה, עפים טבורטים, זה הכיסאות המזרחיים הקטנים האלה שקשורים, כלואים, אתה יודע, מין כיסאות כאלה, גובה כזה אולי, זה הכל. מתעופפים בבית קפה, עפים החוצה גם. מלא אנשים מסביב, המולה רעש וזה, והולך שם בלגן משהו. אז הוא יוצא עם ה-FN, 9 מילימטר, זה מה שהיה לנו, נכנס פנימה, ככה פורץ פנימה וזה, ואני שומע, תח 2 יריות. אז אני אומר לעצמי, 13 פחות 2, הוא נשאר עם 11. אני יוצא מהרכב מיד, אני צריך לשמור על רכב המילוט, ולהגן שלא ייכנסו כל ההמון פנימה אחריו. אני שם דריכה בקלצ'ניקוב, תח 2 יריות. היה מעליי שלט מובייל אויל, שהיה מפח עם מסגרת מעץ, תלוי בין שתי הבניינים. הכדורים עוברים על יד השלט, אני רואה את השלט עושה ככה. איזה מזל שלא מעליי, זה עוד עלול ליפול עליי, אבל ככה אני כאילו זה. עכשיו אני יודע, אני עם 28. הם לא ייתנו לי להחליף. אני עושה להם ארג'ה על הווארה, מגרש אותם, זה, לא, הם עומדים 5 מטר מני, 5.5 מטר, זה מה שנתנו לי, לא יותר. עכשיו, אין לי ברירה,
זה קרוב, הם יכולים להתנפל עליי. אז אני כל הזמן זז ומסתובב לכל הכיוונים, ומסתכל עליהם עם הרובה ככה, כדי שאם מישהו ינסה לעשות משהו, אז הוא כבר בין הכוונות שלי. זאת אומרת, איך שאני רואה אותו, הוא כבר על הרובה יכול לעבור, זה קלצ'ניקוב, יכול לעבור 7 אנשים. זאת אומרת, זה לא חכם מצידם לעשות משהו, כן? ויהיו אחרים שיפגעו גם. אבל בכל אופן ככה אני עושה. עכשיו, איך אני רואה את הזה? אמרתי, אנחנו חיים בעולם של מראות וצללים. יש מראה שבורה לג'יפ, יש שמשות, יש אנשים עם משקפיים כמו מראות, פה ושם אני קולט מאחוריי גם, ואני כל הזמן זז ומסתובב. ומכיוון שאני זז, אם מישהו ירוץ אליי עם סכין, אז הוא יפספס אותי. אתה מבין? כי אני בתנועה. זה הרעיון. כן. אנחנו בעצם, מה שאנחנו עושים זה כמו שוד. שוד בנק. אנחנו שודדים את החיזבאללה. את מה שיהיה, מתחיל להיווצר שם, הארגון הזה. כן. אז עכשיו, ממה אנחנו שודדים אותם? מהבן אדם שהם תפסו, שהם מאיימים עליו, ידענו שמאיימים עליו, ומנסים לשבור אותו, כאילו להשתלט עליו, ויש להם נשק. ההוא בינתיים חוקר, אני שומע עפים כיסאות, מכות, זה, הוא עם אקדח, יד אחת אקדח, יד שנייה הוא תופס אנשים, זורק אותם לקירות, מכה אותם, כל מיני זה, ושואל אותם שאלות. זה מה שהבנתי שמתרחש, ממה שקלטתי. עכשיו, הבעיה זה גם למעלה, אם ינסו להפתיע אותי, אז היה איזה כמה בורות כאלה בשוק, והיה להם איזה מין נוזל מצחין שחור, והיה איזה משהו שמנוני עליהם, ואז השמן הוא משקף את השמיים אז תלוי בזווית, אני רואה משהו מלמעלה גם. כן. אני כל הזמן מחפש מי עלול לעשות לי משהו, ובאיזשהו שלב הוא תופס מישהו, זורק אותו החוצה לעבר הג'יפ, הבן אדם כנראה קיבל בוקס, עף לג'יפ. אז הוא זורק לו איזה משפט בערבית, אני רואה שההוא הבין את זה, ומטפס לג'יפ ונכנס מאחורה. אז איך שהוא עשה את זה, אז קפטן מוניר נכנס לאוטו, מתחיל, אני נכנס אחריו, הופך את הקלצ'ניקוב, אתה יודע שהקנה יהיה החוצה, ואנחנו נוסעים לאיזשהו רחוב צדדי, שם אני קושר את הבחור הזה, הוא נראה לי גוץ כזה, בן 19. ונוסעים אחרי זה לבית שממנו אנחנו פועלים עם 16 ערבים. שהוא הגיע והוא אומר לו, תעלה למעלה, אני שם לב שהוא כבר השתין, כי כל הדרך הוא מאיים עליו, הוא מפחיד אותו, לקראת החקירה, כאילו זה הכל המשך של חקירה, כל מה שמתנהל זה חקירה. מה מתברר? הם ברחו והם השאירו אותו לשמור על אתה מבין, שהם יוכלו לברוח, והוא מחזיק אתה מבין, מונע מההוא להתארגן, מהוורלורד הזה להתארגן, שאנחנו, יש לנו פחות או יותר הסכם איתו. ואז התחילו לפוץ בעיר זה, שהישראלים יודעים להרביץ ויודעים לירות ויודעים זה, וכאילו זה היו עוד כמה תקריות כאלה, וכאילו הם התחילו לדבר עלינו, כאילו אנחנו ג'יימס בונדים, כן, כאילו זה, ויצא כזה, בקיצור, הוא ניצל, זה נחקר, נעזוב את הסיפור הזה, באיזשהו שלב יצאה הפתווה הזו, זה לקראת האשורה. אשורה זה חג שיעי שבו הם, בגלל שמי שהיה צריך לרשת את מוחמד, האיש שלהם, לא התמנה, ועשו להם איזו התקפה, הוא קרא שיעזרו לו, אני לא אספר את הכל, זה מספרים הערביסטים, אלה שיודעים טוב את הסיפור, הם לא באו לעזור לו באזור קרבלה, לכן החבר'ה הסונים עשו לו שם איזה תעלול, ניצחו אותו במלחמה, ומאז... לקחו את השלטון. כן, ומאז הם דפוקים, אז מה קורה? הם 1400 שנה, הם מקים את עצמם, ביום העשירי זאת אומרת, הם כל הזמן, זה מין חג כזה שהם מצטערים וזה וזה, ואז בסוף הם מקים את עצמם, וזה זה שלהם. אז לפני השורה וזה, אז קפטן מוניר אומר, קח את הג'יפ, תביא בכוונה עם ג'יפ, כן, כאילו זה חשוב, אם אני בא אליו עם אוטו רגיל, אז יכולים לחשוב ככה, אם זה עם ג'יפ, זה רשמי, זה... בכל אופן הוא החליט ככה, נתנו לי איזה ערבי אחד, דווקא שיעי, והוא צריך לעשות את הדיבורים, כאילו אני האחראי, אבל הוא צריך לעזור לי בדיבורים, להביא אותו. כן. עכשיו זה לא פשוט, זה בן אדם שיש לו איזה 60-70 אנשי ביטחון,
כאילו הוא גם, יש לו איזה כנופיה, רק מה, אין לו רישיון מאיתנו, כאילו. זה העניין. כי איראן היא זו שנותנת לו כסף והוא מתחיל להתארגן. ואז קוראים לו אני מביא אותו, בהתחלה הוא לא רצה לפתוח את הדלת, הוא אמר לו את משפט הקסמים, אני מזכיר לכם, זה בסגנון, יש פה איזה תעלול, זה לא כזה פשוט. באיזשהו שלב הוא החליט שהוא יוצא, והוא נתן לו את המילה שאני לא אפגע בו ואני אחזיר אותו בלי בעיות. ואז הוא יוצא לבוש בחליפת טוויד כזו, מערבית יחסית, כמו של האנגלים, ועולה, אני לא עוזר לו, אני נותן לו לעלות על הג'יפ, זה קשה להיכנס, כי זה הג'יפים של אז, ג'יפ אמריקאי קטן, אם עוד יצא לך לראות כזה דבר, קשה להיכנס אחורה, כי זה מכוסה כזה עם ברזנט, ואני נותן לו להתאמץ, ואני רואה שקשה לו, ואני עוקב אחרי העורקים שלו, זאת אומרת, הוא בן אדם בשנות ה-40 המאוחרות, משהו כזה, ואני רואה שקשה לו, אני נותן לו את זה בכוונה. ואני רוצה ללמוד מי הוא, מה הוא, הכל. בסוף הוא עולה, מתיישב, לוקחים אותו לבית שלנו, והוא לא יכול, מרוב כל הלחץ וההתרגשות, הוא לא יכול לעלות לקומה הראשונה, בסך הכל לדבר בחדר. אז אנחנו עושים את השיחה בחוץ. אני לא אכנס למה היה, אבל הערבים שהיו, שמעו אותה. זאת אומרת, זה לא היה כזה... הוא לא יכול לעלות, פשוט הלב שלו, לא יודע, הוא היה חולה לב. מהלחץ, כן. כן, תראה, חקירות, עשו מחקר, למוסד לא עשו מחקר ממה שאני יודע, אבל השב"כ, מכל אחד ל-1,600 נחקרים, או 1,800, משהו כזה, היו מתים מאותם שריר הלב, בלי שנגעו בהם. זאת אומרת, הלחץ זה... מלחיץ אותם לחקר על ידי מוחברת, כן? זה לא צחוק. כן. אז, טוב, אז הוא, מוחמד מהדי שמס אל-דין, הוא לא יכול לעלות, אז כל השיחה הייתה, קפטן מוניר מדבר איתו מה שמדבר איתו, אחרי שהוא מדבר איתו, הוא אומר לי, כאילו שואל אותי, מה אתה רוצה להוסיף? וזה, הוא תרגם לי את הכל. אז אני אמרתי את מה שאני אמרתי. כיוון אחר ממה שהוא ניסה. יש לנו הצעות אליו, כן? זה לא שאנחנו, זה העולם, אתה יודע, אנחנו מעוניינים שהוא יקבל את ההצעות ויהיו איזשהו... עכשיו, מה לעשות? זה לא יסתדר, כמו שרצינו, ואז ראינו שזה לא הולך, אז הוא אומר לי, תחזיר אותו. אז עכשיו אני לוקח אותו חזרה בג'יפ, מביא אותו הביתה, כל השכנים, זאת אומרת, בינתיים נדלק אור, בלגן, זה באזור, הוא גר בנבטי הפוקה, זה נבטי העילית, איזה אזור בעיר שהוא מלא וילות כזה וזה. החזרתי אותו, אז הם ראו שהוא חוזר חי, בריא, שלם, לא קרה לו כלום, אתה מבין? אז כאילו לא עשינו לו משהו. וגם היו עדים לכל העניין הזה. מה שקרה זה שאני לא ידעתי מה זה השורה וזה, אבל יום לפני היום העשירי, אומר לי, אחר הצהריים, אומר לי, קפטן מוניר, אומר לי ככה, לפני שנוסע חזרה, אומר לי, תשמע, אצלנו גם יש שיעים, זה נכון, יש לנו קצת באזור עכו וזה. השב"כ עשה מחקר, אצלנו אין תהלוכות כמו אצלהם, יש תהלוכות, הוא מכין אותי והם, אל תתערב, תן להם, הם נוסעים למרכז העיר, הם יעשו שם תהלוכה, והמשטרה תשמור, אני שואל אותו מי ישמור על הסדר, וזה אומר לי המשטרה. אני אומר, מה, שתי השוטרים האלה עם האקדחים הטופיים? הוא אומר, לא, יש שלישי, מחמם את הקפה. אמרתי, בסדר. טוב, ככה זה אמור להיות. ומה שקורה בפועל, זה בבוקר למחרת, אני קם בצהריים, אני יותר פעיל בלילה, זה הטבע שלי. אז אני קם ככה, לא יודע, 8 אני יורד, יש לנו כזה 2 מכלי מים על כזה קיר אבנים, שהברז הוא כמעט, הוא בגובה, נגיד, הפה או הפנים, משהו כזה, אז אפשר להתרחץ שם, ואפשר, כי זה היה בית של מחבלים, של נשרי המהפכה הפלסטינאית, שזה היה ארגון סורי שהקים כביכול של המחבלים, כן. ולפני שהם ברחו הם חיבלו במערכת המים, בהרבה דברים הם חיבלו בבית והשאירו גרפיטי וזה כאילו, ברחו, אבל זה, ואנחנו לקחנו את הבית שלהם שהוא ממש בנוי בתור סייף האוס, כאילו זה מושג בעולם המודיעין, זה בית שיש לך שם אפילו תא מעצר, יש בו, כאילו אתה יכול לעשות הכל, כאילו בעולם הביון בבית הזה, אז
יש בתים שאפילו שולטים עליו באש, אבל בעיקרון זה נראה בית ערבי רגיל. כמה קומות, ושתי קומות, וגג מעל זה, וכל הערבים הם יושנים בקומה הראשונה שמה, בערך בחצי של הקומה. בחצי השני, זה אמרתי, יש אולם כזה, חדר גדול, כמו כל החדר הזה, כמו כל זה פה, מלא ברובים, ערימות של רובים, מקלעים, מה שאתה רוצה, ארגזי תחמושת, רימונים, RPG, כל הציוד, אני לא רוצה להגיד לפרט את כל הדברים. ופתאום בבוקר, אני יורד לצחצח שיניים, וזה כזה להתחיל להתעורר, ופתאום אני רואה שנוסעות מסעיות מלאות בשים עם דגלים וזה, ועוצרות ויורדים אנשים, ומגיעות מכוניות, נניח מרצדס 1968 כאלה, אבל מה, כזו מכונית יכולים לשבת 11, 12, כאילו, 3 מאחורה בתא המטען עם הרגליים ככה מתנדנדות בחוץ, כל המכונית מלאה מעל הכמות, איזה, בכל חלון יושב מישהו עם התחת על החלון, מחזיק את החלון הפתוחים, הוא מחזיק אתה יודע, בין החלונות, את זה, ומנופף באיזה דגל או משהו. ויש להם חרבות, יש להם כל מיני דברים, ופתאום מגיעים במכוניות גם אנשים חמושים עם קלצ'ניקובים. ואני רואה אותם, יש להם רימונים, קלצ'ניקובים, ואני רואה אותם, עושים סימנים, זה מרחק כמה מאות מטרים, מין מגרש כזה שלפני הבית, הם עושים סימנים לאנשים, תלכו לשם. עכשיו, יוצאים החבר'ה של מילן הנוצרי הזה, עם הרובים שלהם, והוא אומר להם, תלכו, תשלחו אותם לכיוון חזרה לכביש, הם צריכים ללכת לעיר, לנסוע לנבטיה, שם הם צריכים לעשות את ההלוכה. והם, יש להם כזה סמרטוט על הראש, כתוב בדרך לירושלים, כמו שאתה יודע, האיראנים גם על הטילים שלהם, הם כותבים את זה, כאילו הם בדרך לירושלים, אז הם עוברים דרכי. זה כמו מסע צלב, באים דרכי. אז הם עושים להם סימנים, לא, לשם. עכשיו, זה אלפים, זה לא נגמר, זה כמויות אדירות של מכוניות, יורדים מהם אנשים, והשדה הזה שהוא כמו, נגיד, כיכר מלכי ישראל, אני בכוונה קורא לה ככה, לא כיכר רבין, כאילו, זה הגודל שלה, הולכת ומתמלאת באנשים, בכמויות אדירות של אנשים. אז, והם עולים, לאט לאט נדחפים, הם כאילו הולכים קדימה. ואז, מה אני רואה? אני רואה תופעה שמארגנים את הנשים, יש נשים אלמנות בלבנון, מארגנים אותם, אתה רואה רק את העיניים שלהם, כמו הטלפים, הכל שחור, הכל זה, ומארגנים אותם שורות, ללכת קדימה. עכשיו, איך שאני רואה את זה, אני עולה למעלה, יש עוד בחור אחד איתי שהיה בגולני, שהוא כזה מגיסט, אתה יודע, בזה הוא טוב, בוא נגיד, ואיתו אני יכול להסתדר, אנחנו שנינו היחידים שנותרו מהישראלים, אף אחד מאנשי המודיעין לא נשאר שם, ואני עולה למעלה, אני רואה אותו כבר, הוא לוקח מגים, ואז היה 03 בראונינג, והוא אוסף אותם אוסף אותם מכל מיני מקומות שהם היו במרפסות, בכל מיני בבניין הזה, ופשוט מוביל אותם לחדר שלנו, ואנחנו תמיד, לא היה לנו פתרון, אמרנו נמלכד, אמרנו נתבצר, התבצרות, תמיד מצאתי שזה לא יעבוד, כי לאורך זמן יצליחו לפרוץ אלינו, יצליחו לזרוק אלינו רימונים, כאילו, כמה אתה יכול להתבצר? נכון. והיו מלא מצבי כמעט תקיפה, שבאו אלינו אנשים שאוטוטו, כאילו, אתה לא יודע מי הוא מה, והוא גם חבוש. כל מיני כאלה. אז, ואני משתמש בערבים שלי בתור כנריות, כאילו, אני רואה איך הם מגיבים, גם הם רואים איך אני מגיב לישראלים, אבל אני ממש הפכתי אותם, כי אני בנחיתות, אני לא יודע את השפה, וגם אם אני הייתי יודע את השפה, עדיין יכולים לעשות לי מה שהם רוצים. נכון. אז אני רואה את המצב, אני רואה את הפנים שלו, מגיע עם המקלעים, אני מבין, אני אמרתי כבר שמע ישראל, ואמרתי שמע ישראל, ואני רואה שגם הוא אמר, כאילו אתה, במצב הזה אתה מבין שזהו, אנחנו הולכים למות, מלא אנשים חמושים מגיעים, ואני יודע שהכוח שלנו על הערבים האלה, זה כוח, כמו שתיארתי אותו, זה לא כוח צבאי אמיתי, זה לא,
זה לא מוצב עם 16 לוחמים שילחם, זה אנשים שבאיזשהו שלב הם יאבדו את האומץ לעמוד מול הדבר הענק הזה שמתחיל להיווצר. ואז מה שקורה זה שבאותו שלב אנחנו מדברים מה נעשה, ככה בלחץ. אז אני רואה אותו מסדר כבר את המג על החלון, ועוד וזה, ואז אני רואה אותו את הרובה, אני אומר, בראש שלי עובר שיש דלת, אנחנו שמים מקרר על דלת אחת, כאילו, ועוד דברים חוסמים, יש לנו 2 דלתות לחסום, ויש כמה חלונות, אז אנחנו חוסמים, וזה הבנו מיד, עכשיו צריך להחליט איזה נשק לבחור. כן. אז הוא רגיל ל-M16 מהצבא. אני מרגיש טוב עם קלאץ' עם זה, עם כל הכלים, כי לימדו אותי. ולימדתי את עצמי. אז הוא רוצה את הרובה שלי. למה? כי הדלת, הוא יכול לראות עם M16 דרך העץ, הכדורים של M16 עוברים יפה. וגם יש לו אפוד מלא לזה. אני נותן לו את הרובה שלי. אז הוא אומר לי, ואיפה האפוד? אז אני מוציא אותו מתחת למיטה, נותן לו את האפוד, ואני לוקח את הקלצ'ניקוב. ואז הוא רואה עוד דבר מוזר, אני מחליט לקחת, כי בשעה הזו כל יום אני מתקלח, אני מחליט שאני לובש, היה לי בגד ים ספידו, בטעות הייתי יום אחד בחיל הים, אז נשאר לי הבגד ים, הייתה איזו טעות מנהלית כזו, ואני לובש, אז הוא אומר לי, מה? אני אומר לו, כן, אני הולך להתקלח, מה זאת אומרת? כל יום בשעה הזו אני מתקלח. ואני לוקח את הדברים, אתה יודע, מגבת וזה עם רובה, והכל כמו שאתה רגיל, רובה ואקדח והכל. אז הוא אומר לי, מה, אתה השתגעת? אז אני אומר לו, כן, מה אתה רוצה שאני אעשה? איך אני אעצור אותם? אז אני צריך לרדת. אז הוא אומר לי, הוא הבין שיש פה תעלול, כי אני עושה תעלולים, כן? הוא רואה את זה לכל אורך שאני מסתדר עם הערבים בתעלולים, כן? כל הזמן. אז הוא אומר לי, אתה יורד למטה, ואיך אני אראה על יד... אני יכול לראות עליהם באוטומט, אבל איך אני אראה על ידך? זה מה שהוא שואל. אז הוא אומר לו, תראה על ידי בבודד. אז הוא, כאילו, אני נותן לו אישור, אתה מבין? אני רוצה שהוא יאפשר לי יותר זמן חיים. זאת אומרת, אם מישהו, אני צריך להחליף מחסנית או משהו, אז הוא יירה במי שמתקרב אליי, וככה יהיה לי את השברירי השניות האלה שצריך. כן. וככה אני יורד עם הקלצ'ניקוב, עם המחסניות שלו, עם האקדח, עם המחסניות שלו, זה הכל עליי. אני יורד לשם. עכשיו, בינתיים עוד לא הגיעו ה-30,000, מתחילות להגיע אנשים, הטלפיות, ודוחפים אותם קדימה. אז אני פותח את הברז הזה של המים, ואם אני מוריד את הבגדים, את הכל, את המכנסיים וזה, מחזיק ככה את האקדח עם 2 מחסניות, שם את זה שם בגובה שזה נוח. את הרובה אני משעין, לא דרוך, לא נצור על הקיר הזה שעליו המכלה מים, ושם אני, אתה מבין, זה אשליה, כאילו אני עם הרגל יכול לדרוך אותו, אני יכול לדרוך אותו בצ'יק, כן, כי קלצ'ניקוב יש לו ידית כזו נפלאה שדורכים אותו מהר מאוד, ואני שם את זה וזה, ואני, אחרי שאני עם הבגד ים, השמש רק התחילה לצאת, אתה יודע, לא זה, ואז אני עושה טוש וכזה, חוץ מחפיפה שפחדתי שיהיה עליי סבון שיגיע לעיניים, הכל עשיתי. ומהר, ואחרי זה אני לובש את המכנסיים, את הגרביים, את הנעליים, את הכל, אני מסתדר הכל וזה, שם חולצת טייסת, שעשתה להם את החיסולים הממוקדים, אני לא, אין לי, כאילו, מה שיפחד, זה הסוף שלי, ועל זה אני שם את הירקית, אקדח, מחסניות, זה הכל, אני מוכן, ואז, ובינתיים מגיעות הטלפיות האלה, הערביות השיעיות, עכשיו, הם כולם אלמנות, אסור להם לצאת מהבית, אלא אם כן מישהו מהמשפחה או בקבוצה. כי אם יבוא הבעל שלהם ויגידו לה שהסתובבה והייתה ופה ושם וזהו, היא צריך להרוג אותה, כי היא לא שמרה על כבוד המשפחה. Okay. עכשיו, מכיוון שבעלה נחטף, היו איזה 25,000 חטופים בלבנון, אנשים שחטפו אותם מעדה לעדה וכו', אז לא יודעים, כאילו לא יודעים, רשמית אין, לא יודעים שבעלה מת. כאילו, אז היא צריכה להמשיך להתנהג כאלמנה או סלש נשואה שבעלה נסע לשנים. כן. זה ההתנהגות שהיא צריכה. עכשיו, בחברה שלהם היא לא שווה כלום. היא כלום. לא יכול גבר להתחתן איתה, היא לא יכולה לחזור לבית אביה,
והיא כלום, פשוט כלום, היא לא שווה, אפשר להשתמש בה בתור באפר כזה, בתור מגן אנושי, בתור מה שאתה רוצה, כאילו היא לא שווה כלום, זה ככה האימאם תכנן את המתקפה, הוא שולח את אנשים, למה? אם נראה עליהם, כאילו אם נהיה בראש של בית המשחט העליון, אז טוב, אז יראו באלה שלא שוות כלום, ואם לא נראה עליהם, אז אוקיי, אפשר להמשיך, כל האלה מאחוריו, הם דוחפים, הסדרנים, זה ההוראות שהם קיבלו, הם דוחפים עם הנשק והכל, הם דוחפים את האנשים, ואני רואה, יש מלא, אלפי חרבות, בשלב הזה כבר יש 30 מגיעים, עשרות אלפי ערבים, וביניהם אני מזהה עשרות, אני אומר לך 60 או 70 אנשים חמושים עם קלאצ'ים, ואני ממש מזהה שזה כוח מאורגן, והוא מילן שנותן את ההוראות לערבים שלנו ואומר להם לכו תדחפו אותם חזרה, תשכנעו אותם לחזור, אז הוא רואה אותי הולך להתקלח, זה דבר הזוי, זה לא מתאים לנסיבות, אתה מבין? כאילו ג'נטלמן צריך להיות לבוש בהתאם לנסיבות, בכל תרבות, אז פה זה לא מתאים, אז הוא אומר לי, אני שומע ממנו משפט כזה בערבית, הם צועקים אטבח אל יהוד, ואתה הולך להתחמם, אתה רייך תחמם, משהו כזה, כאילו, אתה הולך להתקלח כשהם, אומר לו, איווה, תחמם, כאילו, מה, כל יום זה ככה, מה אתה מתרגש, כאילו, זה, אז הוא לא מבין מה אני זה, אז הוא ממשיך בשלו, הוא שולח אותם, תדחפו פה, תדחפו שם, ננסה לעשות סדר, ואין מה לעשות, דוחפים אותו, זה עשרות אלפים, זה לא נגמר, הזרם של האנשים. ואני מזהה את האימאם, שהוא עם איזה כמה יועצים כזה מתקדם ביניהם, אבל הוא שומר מרחק ממני, הוא לא מגיע. ואני באותו רגע, אני אומר, שמע, אחד שאל אותי, כשסיפרתי את הסיפור לפני 9-10 שנים, הוא שאל אותי, מה, רק אמרת, שמע ישראל, זה אתה... אז לא סיפרתי אז אני אומר, אני למדתי בגיל 17, קראתי את ספר הזוהר, וקראתי שלדוד המלך, כשהוא היה נלחם, העיניים שלו היה נהיה לו, יש פסים בעיניים, היה נהיה כמו אש, פסים ככה, לרוחב. כן. אמרתי, אלוהים, זה הסוף שלי, תן לי את העיניים, אם זה הסוף שלי, אז תן לי את העיניים של דוד המלך. ככה, במוח שלי, כאילו, בלב שלי. ואני רואה שאני מסתכל על האנשים, אף אחד לא יכול לעמוד מולי. אני מסתכל על האימאם, ומה שאני אומר לו, כאילו, במבט, יש לי רצח בעיניים. אני אומר לו, אם אתה לא, הרי אפשר לחדול את זה, אם מישהו יפלוט כדור, יתחיל קרב מטורף. אני מבחינתי, אני עם קלצ'ניקוב, כמה שאני אהרוג מהם, אני בקלות יכול להרוג אותו בצרור, זה יעבור הרי 7 אנשים כל כדור, כולם יפלו עד שיגיע אליו. אז אני יכול לקחת מחסניות מהם, יש מלא קלצ'ים שם, של החבר'ה שלנו ושל החבר'ה שלהם. אני אקח או מחסניות או רובים, לא אכפת לי, מה שכאילו, יש לך רובה ריק, מגיע לך מישהו מתקרב אליך, שים לו את הרובה בראש, קח את הרובה שלו, אין, אתה מבין, והוא עוזר לי, יש לי מקלען, שנינו עם אש צולבת על כל המגרש הזה, ימותו שם בכמויות, עד שיגמרו אותנו, זה ייקח כמה דקות, והכמה דקות האלה זה יהיו קטלניות מאוד. אז אני מסתכל על האימאם, ואני אומר, כאילו, במילים, בלי להגיד אותם, אם אתה לא תגמור את זה באחריות, אם לא תעוף מפה עם כל האנשים, לא תפנה את כל האנשים, אתה מת, אתה הראשון. אני מסתכל עליו ומסתכל כל הזמן על כל מי שיש לו נשק. וזה נמשך ככה, לא ידעתי כמה, וזה היה המון. יש דבר שנקרא סטנד-אוף, כאילו לומדים לעמוד חמוש מול מישהו אחר, וזה כזה קרב עצבים. והייתי מתאמן על זה פעם. ואני רואה שזה לא נגמר, הדופק עולה, האנשים, אדם נורמלי, הדופק עולה, כאילו יש כל התגובות, הגוף מתכונן לפגיעה, אז אתה יודע, כל מיני... הלחץ, האדרנלין. כן, הבטן, אתה מתמלא באדרנלינים, לא אחד, ועשרות חומרים כאלה שהמוח מפיק, ואז מה שקורה זה שכל מיני עורקים נחסמים, כדי שאם תיפצע לא תאבד דם, אז הגוף מתחיל, אתה מרגיש את הכאבה ככה, כל אחד מרגיש תופעות פסיכוסומטיות שונות, אבל כל לוחם יודע, מכיר אותם כשהוא בלחצים, מה זה. ואני מרגיש את זה, אבל אני יחסית רגוע, עשיתי מקלחת, אתה מבין, אני הכנסתי לי פסיכולוגית שאני עומד מול כולם, ואני יודע שאני חזק בזה. הם כבר לא יכולים לעמוד, זה נמשך והשמש עולה, והם עושים כל מיני, הם מחזה של הקרב בקרבלה מלפני 1400 שנה. והם מקים את עצמם בכלי עינויים, שזה היה לפני מאות שנים באירופה, או כזה, דנג'ן כזה, אתה יודע, כל מיני דברים. למשל, הם לקחו חתיכות מגדר עם קוצים,
הם אוספים איזה 5-6 כאלה, קושרים אותם יחד, עושים איזה כמו ידית עם איזה איזוליר בנד, ומכים על עצמם על הגב, אז איפה שהקוץ פוגע זה עושה חור ונוזל דם, והם לוקחים חרבות או שבריות ומכים על עצמם ככה עם הצד הכהה על הראש, אבל כשמכים כל כך הרבה נוזל דם, כי זה בכל זאת פוצע, ואתה רואה נערות של דם על הרצפה, עכשיו מדי פעם מישהו מתעלף, לוקחים, זורקים, כאילו זה כלום. כן. והוא עומד ועל ידו כמה יועצים כאלה וכמה אנשי ביטחון שלו, ואני רואה שזה נמשך המון זמן, ולפני שאני ירדתי בכלל לשם, אמרתי לבחור השני, אמרתי לו, לך יש את המכשיר קשר, אמרתי לו, ההוראה שנתתי לו זה ככה, אמרתי לו, תודיע להם שיש להם אש על כוחותינו, ויכולים להפגיז אותנו, להפציץ אותנו, מה שזה, אם הם לא יהיה להם קשר איתך, כי אני למטה אין לי מכשיר קשר. אז הוא אמר את זה כנראה. ואני לא התרכזתי, אבל יש ידיעה בעיתון שהיו מטוסים והם, זאת אומרת, כנראה שעתיים זה המון זמן, אז כבר החליפו מטוסים, אתה יודע, עם חימוש, זה מלחמה. כן. מטוסים מסתובבים, לא נותנים להם את האישור להפציץ, אז אומרים להם, אוקיי, תלך תזרוק את הפצצות על מטרה אחרת, ומביאים מטוסים אחרים, זאת אומרת, היה מעלינו, חיל האוויר, אמרתי, 1000% השמדה. כן. חיל האוויר עובד ב1000%, אני יודע את זה, אני תיארתי לכם את זה. זאת אומרת, אני יודע שאני יושמד, הם יושמדו גם, יש שם טבח. אני לא אתן להם את 6 טון נשק ותחמושת, כי הם נמצאים בעורף של צה"ל שנלחם בביירות. אתה מבין? זה יגמור אותנו, הם יקו את כל הדרכים, יראו על כל הרכבים, זה בלתי אפשרי לנהל מלחמה כזו. כן. אז אם צריך, אני מת ראשון, אין חוכמות, והוא אחריי, אבל הם לא יגיעו לזה, הם מבחינתי שיופצצו. ואז מה שקורה, האימם שם, האלה על ידו, אחד עם קלצ'ניקוב, וזה מתעלף, אני רואה אותו נופל, אתה יודע, הוא לא עמד בלחץ. קודם כל, האנשים מורידים, אני מסתכל עליהם עם העיניים, הם מורידים, משפילים את הראש, כאילו, זו שפה שהוא אומר לך, תוריד אותי מהמטרות, אני כאילו פה, אני לא באמת נחוש, עם זה שאני לא מסתכל עליך, זה כמו קרב חרבות, כמו שאמרתי, כאילו, אם אתה, הראשון שמרתיע את השני נסוג, זה כבר מרמז על מה שהולך להיות. כן, מימות המוסאשי. כן. אז הוא, כשהוא מוריד את הראש, זה כאילו, עזוב, אני לא מטרה. נכון, יש עלי קלצ'ניקוב, אבל אני לא מתכוון לראות ראשון. אז כאילו, אז אלה, אני רואה אותם קבועים לאט לאט. ואני רואה אחד שעל ידו מתעלף. עכשיו, הוא מתעלף, אתה רואה את הרובה נופל, אתה רואה פתאום נופל רימון. תראה, מישהו שולח, ככה מתוך ההמון, מישהו שולח יד, לוקח, נעלם הרימון, מישהו שולח יד, לוקח את הקלצ'ניקוב, נעלם, ותופסים אותו כמו שק תפוחי אדמה, וגוררים אותו, אתה לא רואה אותו. ככה זה מתנהל, אתה אומר, אנשים מתעלפים, נופלים. כן. וזה נמשך ונמשך ונמשך, כל המתח הזה, והאימם בלחץ אימים. אתה רואה את כל, אמרת, הוא חולה לב. זה לא בשבילו, הוא הולך למות. אני רואה אותו, כאילו, אני קיצרתי לו המון שנות חיים באותו רגע. הוא מבין שהוא הולך למות. ואז הוא, ככה, הוא מתייעץ איתם, והם מתייעצים איתו, ולא יודעים איך לצאת מהברוך הזה. הוא הביא עליי 10,000, והוא לא יכול לצאת מזה. ואז מה שקורה, הוא מילן, הנוצרי, ניגש אליו עם הרובה כמו חבילה, כאילו לא בצורה מאיימת. ניגש אליו ואומר לו, אני יודע שאתה רוצה להרוג את היהודי שהתקלח קודם. כאילו, האלה אולי ראו אותי, אנשים, אבל הם הגיעו, אתה מבין, לא שאני באתי אליהם והתקלחתי, הם באו אליי, מה יש להם לבוא אליי? אז בתרבות שלהם זה כמו אצל החרדים, כאילו, הם לא יכולים, אתה רואה חרדים רואים אישה, הם מכסים את הפנים לפעמים זה, הם כאילו, זה לא, אני מדבר בשכונות של החרדים, הארדקור. בבני ברק וכאלה. כן, כן, בדיוק. זה לא, בתרבות שלהם יש כאילו דיסטנס כזה, וזה לא עושים כאלה דברים, אבל מה לעשות? זה, עשיתי דבר בכוונה שונה ממה אתה מבין, כדי לשגע אותם, כדי גם זה אתה יכול לראות אצל מוצאשי, כן, זה אותו רעיון. כאילו אתה מוציא את האויב מהאיזון שלו, כדי שתוכל לשחק בו, לעשות איתו משהו. ואז אומר לו, אני יודע שאתה רוצה להרוג את היהודי, הבעיה שהנוצרים כבר היו, הם הבינו שכאילו ישחטו אותם בדרך אליי, כאילו הם כבר איבדו את הביטחון שהם יישארו בחיים. זה שהם 16 זה כלום, יש בלי סוף. אז אני יודע שאתה רוצה להרוג אותו, אבל
זה לא מכובד שאנשים יראו אותו ערום. זאת אומרת, הוא יוצר כזה מצב שהוא מדבר על העבר כאילו זה בהווה. אומר לו ככה. אז הוא קולט את זה, האימאם, את הדבר הזה, ואומר, כן, אתה צודק, זה לא מכובד, כאילו נתן לו את התירוץ, כאילו משהו לא מכובד לעשות את זה, ואז הוא מחליט, הוא מסתובב, והם מסתובבים, והוא הולך. עכשיו, הם הולכים קצת מתרחקים ממנו, שאולי אני אשים איזה צרור ואני אהרוג אותו, אז שאני לא אפגע בהם. אתם רואים שהם תופסים. עכשיו, הערביות האלה, הטלפיות, כשהוא, כל הזמן שהוא לא החליט, אז הם, מכיוון שהם אלמנות, וכבר הם הבינו שהן הולכות למות, אז הן עושות לו את כל התנועות המזרחיות המגונות, שזה מה שהלחיץ אותו ללחץ, עושות לו ככה עם היד, אם בעלי היה חי, היה עושה לך, כאילו... כן. היה הורג אותך, היה הורג אותך, על זה כן. שאתה לא הולך להרוג אותו. בדיוק. כי מבחינתם הם כבר מתות. הן מתות. כן. כי כולם תפסו את עצמם מתים שם, בתהליך הזה. זה בשביל להרוג יהודי אחד, ימותו שם אלפים. הם הבינו, באיזושהי צורה הם הבינו את זה. ומטוסים חגים. ואז הדבר הזה הוא, אתה מבין, הוא שיגע אותו, ועכשיו בעצם כל הציבור הבין שהוא, סמה, הוא אכבר, הוא לא באמת כזה אמיץ, כי זה שהוא אומר להם, לכו תעשו פיגועי התאבדות, אבל הוא כשמגיע התוך שלו לא עושה את זה, אתה מבין, הוא לא הולך עד הסוף. אז הוא איבד את כל היכולת הנהגה. ועכשיו, מי הקים את חיזבאללה? בכלל שייח פדאללה שמה בבעל בק, שנתנו לו $1,000,000, ישר קנה, האיראנים נתנו לו, ישר קנה 1,500 לוחמים, והלכו ועשו את הפיגועים על האמריקאים, כל אלה, מורניה וזה, שעשו את בהמשך. אתה מבין, הם הקימו את חיזבאללה שם, כי שמה לא היינו. זה עכשיו, אנחנו הקמנו בעצם את אל-עמל, שהיא אגב, הייתה תנועה מתחרה לחיזבאללה, ובמשך שנתיים הם נלחמו ביניהם, שיעים נגד שיעים, הם לא מכחישים, כן? זה ממש ככה. ועד שנפל רון ארד, ואז הם לא החזירו לנו אותו, הם איכשהו התארגנו אז כבר. אבל למעשה באל-עמל שלטנו זמן רב, וגייסנו מתוכם אנשים לצבא דרום לבנון, וזה פעל הפרויקט הזה, המוסד הפעיל אותו נחמד בהתחלה, ואחרי זה צה"ל נכנס לנעליים והכל. עכשיו, אני לא התרתי את החייל הזה שהיה איתי, אבל המעניין הוא שיצאה ידיעה במעריב באותו הזמן, שהוא ממש המילים שלו, מה שהוא תיאר בקשר. כן. ויש מטוסים וזה והכל. כל הדבר הזה. עכשיו, כשאתה פועל, אני מגדיר את עצמי לוחם חשאי, לא סוכן. בדרך כלל סוכן אנחנו קוראים לערבי שמגייסים אותו. ככה זה השפה. בכל ארגון ביון יש שפה שונה קצת. אז באותו הזמן, בוא נאמר ככה, הבלגן הזה שקרה בתוך השיעים, הקטין מאוד את הטרור נגדנו, אבל בעצם כבר נפתחה מלחמת איראן-ישראל הראשונה. כן. אתה מבין, זה הלך והתגבר. ולמעשה אחרי חצי שנה כבר למעשה נלחמנו בשיעים, לא נלחמנו במחבלים מהסוג הישן הקודם. זה מה שהיה בזמנו. וככה התחילה המלחמה הזו. עכשיו אני רק אתן שתבין, הייתה דוגמה, הנוצרים גם כן הם לא כבשו, ונגיד היו באים אליי בלילות נוצרים מצפון לבנון, והיו מנסים להשתלט על כפרים של נוצרים, על כנסיות, על כל מיני, והם היו אומרים אתם איתנו וזה, וזה היה ברור, נתנו להם נשק שילחמו במחבלים וכל זה. אז הם היו באים ואומרים, תן לנו פה, כאילו, אנחנו רוצים היו באים אליי נוצרים אחרים ואומרים, הם מנסים להשתלט ומתחיל להיות בלגן כזה בלילות, ולא תמיד ידעתי, זאת אומרת, לא ידעתי את כל הדברים שמדינת ישראל, מה ההסכמים שלה עם כל קבוצה וכל, כי זה הכל מבוסס על זה שאתה לא תמיד יודע. אז לדוגמה, בוקר אחד בלילה באים אליי כאלה נוצרים וזה, ואני אומר, חכו לבוקר שיבוא מישהו זה וידבר איתכם, כאילו, ואז בבוקר פתאום אני שומע, חמסה או חמסין, זה סעד חדד, ככה קראו לו בקשר, והוא 55, והוא כל הזמן, הוא אומר, איפה, אני שומע אותו עצבני, כאילו, איפה המטפח, כל הזמן, מטפח. אז אני שואל אחד הנוצרים, אני שואל אותו, מה זה מטפח? אז הוא אומר לי, מטפח זה טנקים.
אז הוא אומר, מה הוא מדבר על טנקים? אני לא מבין, מה הסיפור? היו לו איזה 30 טנקים שנתנו לו ככה צה"ל, M48 כאלה, אתה יודע, כמו מלחמת העולם השנייה, שהוא כביכול כוח השריון שלו. אז אני שואל אותו, מה הוא רוצה עם הטנקים וזה? אז הוא אומר, הוא לא יודע איפה הטנקים שלו, הוא מחפש אותם. אז אני עושה בירורים, מה מתברר? בלילה, מכל הבלגנים הזה של קבוצות של נוצרים, החליטו שעד קו בסרי אוואלי השלטו כביכול הנוצרים של צפון לבנון, זאת אומרת של ביירות, ומדרום על זה הנוצרים של סייד חדד. אז איך לסמל שהוא עכשיו שולט שם? נתנו הוראה לטנקים שלו, תעלו ותיסעו עד הגשר שאחרי צידון, שזה כמו שאמרתי המעבר הזה, במקום הזה זה כאילו אתם עכשיו עד פה כבשתם. אז הוא כבש כמו איך קוראים לצרפתי הזה, דה גול, כן, איך הוא שחרר את צרפת. האמריקאים נסעו והאנגלים נסעו והקנדים נסעו ונלחמו בגרמנים, והוא היה נוסע עם ג'יפ עם דגל של צרפת החופשית, והנה שחררתי, כבשתי, זה אותו דבר. ככה הוא כבש. אז כן, זהו, ככה זה מתנהל, כאילו בעולם המודיעין. אם אתה תקרא נגיד על לורנס איש ערב, או זה, כאילו המלחמה, יש אנשים שמתכננים וזה וזה, והצבאות מזיזים את החיילים בלוח השחמט בהתאמה, כן, כדי שזה ייראה ככה. אז ככה זה התנהל. עכשיו, השיעים לא עזבו אותנו, כל הזמן נלחמו בזה, והאמריקאים הפריעו לנו. כי הם נכנסו לביירות, כביכול לגרש אותנו, וכל מי שייכנס וילמד ויראה, ובסוף הם ספגו ב-83, 84, את הפיגועים במטה הנחתים, האמריקאי, הצרפתי, זה מאות הרוגים. חטפו להם מטוסים, עשו להם כל מיני דברים, שזה המשיך ונמשך עשרות שנים. חלקם חוסלו רק בשנים האחרונות. מורניה, זה היה רמטכ"ל חיזבאללה, עשרות שנים. הבחור של השבוע. הבחור של השבוע, שהיה חבר שלו, כן, כמו שתיאר, הם האזור ההוא, מאלוזאי. הם מאיפה שתיארתי שעברתי אותו וירו וזה. זאת אומרת, הם נחשבים לטרוריסטים הכי מסוכנים בעולם. זאת אומרת, הם עשו פיגועים נגד ישראל, למשל בשגרירות הישראלית בארגנטינה, בבית הקהילה היהודית שם, היה תקופה שהערבי בכלל היה נשיא ארגנטינה, אז הם שם היו בני בית. למחרת האירוע הזה שהיה שאני עם כל הערבים וזה, איך זה התפזר? כשהוא הלך האימם, אז אני רואה פתאום שהם גוררים איזה 8 שדרסו אותם. וזה עשרות אלפי אנשים, והיו זקנים, דרסו אותם, כי מרוב שהם מיהרו לברוח, אז הם דרסו אנשים. ונערות של דם השאירו אחריהם, שהם השתוללו וזה, כל הדברים האלה. אז כל האיסורים, אתה יודע, הם רקדו כזה, והתיזו דם ככה עם השערות, ועם אתה צריך לראות את התכריכים הלבנים שהם כביכול מדמים שהם יוצאים לקרב, הם נהיו הכל אדום, הכל, הפנים, הזה, הגוף, האדומים מדם, ככה הם הלכו וגררו אחריהם את המתים, המתים אמיתיים. עכשיו, למחרת, זה נודע לי אחרי שנים, לפני איזה 10 שנים, היה לי שכן, הרבה שנים גרתי על יד שלמה ישראלי, גדול חוקרי השב"כ. אדם מדהים, אבל מה? אני ידעתי שהוא חוקר בשב"כ, לפעמים היינו מדברים משהו וזה, אבל לא, כאילו, לא מספרים אחד לשני, זה רק אם היה איזה משהו ככה, אלא אם כן זה נוגע לנו, אבל לא דיברנו. ויום אחד אני חוזר, שבת, ככה 11 וזה, חוזר, 10, 11, חוזר מבית כנסת. והוא היה מטפס על עצים, כותב פירות, אוהב לעשות מיץ מהם וזה, והוא עושה לי ככה סימן בו וזה, ויושב ואנחנו מדברים, ואיכשהו יוצא לי, שמע, הייתי בנבטי, היה סיפור זה. אומר לי, אז זה אתה! אז הוא תופס את הראש פתאום, אומר, זה אתה! היינו בזה ששלמה ישראלי קורא לי, עושה לי סימן לבוא, אנחנו יושבים ככה על מיצים וזה מדברים, ואז עלה הסיפור הזה. ואז מה מתברר? למחרת, היה לנו תקלה חמורה, אני לא יכול לספר איזה ענייני מודיעין, ספק שהיה, ברור שהיה לנו, אנחנו לא ידענו מה נפל עלינו, הייתי צריך לאלתר שם. ואז הוא אומר לי, שמע, ישבתי למחרת עם אברום שלום, היה ראש השב"כ, אתה יודע, עם כל הצמרת של השב"כ, וישבנו איך לנהל את העניינים, כאילו, השב"כ היה עובד מתוך בסיסי צה"ל,
והמוסד עבד כאילו בבתים, כאילו בין הערבים, ככה זה מוסד, זה לא... אז מה שקרה, שלמה ישראלי סיפר לי שהוא ישב עם ראש השב"כ ועוד כמה בכירים, והם שברו את הראש מה הפעולות שצריכים לבצע בעניין הזה, להמשיך משם. והם ניתחו את כל הסיפור מה קרה, הם כנראה ידעו, כי היו מטוסים, הם היו בעניין, הם שמעו בקשר מהחייל השני מה קורה. כן. יכול להיות שהיה להם מזל"ט, זה הגיוני, אז במלחמה. וזה הסתיים, ראש השב"כ הוציא פקודת יום, שהכותרת שלה זה, מה תעשו אם יסתערו עליכם 30,000 שיעים? זאת אומרת, האירוע שלי, ההזוי הזה, כן? זה נהיה, כאילו, זה מראה לך, זה דוגמה איך אפשר לאלתר, לצאת בחיים מאירוע שעל פניו אתה אמור למות בו. קודם כל מדהים. תודה רבה ירון על הסיפור. קודם כל, תודה ששיתפת. אני חושב שזה היה מרתק. ואני חושב שזה גם מאוד חשוב לשמוע את הסיפור הזה ולהבין התרחשויות שקרו בלבנון, ואני נהניתי מאוד. ותודה רבה לצופים שלנו שהיו איתנו בעוד פרק של מי אנחנו, ושיהיה לכם המשך ערב מקסים.